יאללה, 8:30, נתחיל חברים. יופי, מגניב. אז ברוכים הבאים לכולם, ערב טוב, גדעון, אבי, לכולם. כיף לראות החיוכים של כולכם. אז ברוכים הבאים לכנס בונים בית, שמי תומר חן ריחנה, מאתר בונים בית. ואנחנו הולכים לדבר היום על בית חכם ואזעקות ומצלמות. דקה, אני שם את הטלפון על שקט, שנייה. למרות ששלחתי הודעת אס-אמס לכולם, יש חלק לא קיבלו, אז אני מתנצל. אוקיי, אז שוב, ברוכים הבאים, שמי תומר חן ריחנה, למי שלא מכיר, מבונים בית. בונים בית זה מיזם קהילתי חברתי בתחום הבנייה הפרטית. מי שעדיין לא נרשם בערוץ היוטיוב ובאתר, אני מזמין אותו באמת לאתר בונים בית. מוצאים שם תכנים בצורה, באופן יומיומי, לאתר תחת הבלוג, ובאמת מנסים להשתדל לשנות פה את השוק לטובה, להביא את אנשי מקצוע הטובים ביותר, להפשיט לכם את התהליך. אנחנו עושים גם לא מעט תקציבי בנייה לבונים פרטיים וגם למשפצים. אז הקו שלנו פתוח כל הזמן עבורכם, ואתם תרגישו חופשי לפנות אליי וגם לאורן כאן ולרביד, ובכלל השיתוף הזה נפלא. מי שעדיין לא נכנס לקבוצות, גם לשם אני מזמין אותו, הרישום באתר. זהו, אז ברוכים הבאים לכולם. למי שיש שאלה, פשוט שירים את היד, רייס הנד, יש לכם שם ב... תחת הצ'אט, אתם תוכלו להרים את היד או לשאול. אני אתחיל עם שאלות שאתם כבר שאלתם ברישום, יש לא מעט שאלות ששאלו ושאלות טובות. זהו, נמצאים איתי כאן אורן מחברת אייפיל, ורביד מ-EasyTech, אני אשלח את הפרטים שלהם לכם, לכולכם בצ'אט. זהו, אז נעים מאוד, שיהיה לנו ערב נפלא ובהצלחה לכולם. רביד, ברוכים הבאים. אורן, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לכולם. מגניב. אז נתחיל איתך, רביד, תן כמה מילים על עצמך. וואי. כן, אני מכיר אותך כמה שנים טובות, ובוא, ספר. ככה, רביד, נשוי פלוס 4, בן 43, עובד כבר מעל 15 שנים בשוק התקשורת, אם זה תחילה בלוויינים, ולאט לאט התגלגלנו לתחום המערכות מתח נמוך, וכבר כמה שנים עצמאי בשוק. מאוד אוהב את מה שאני עושה, מאמין בדרך מאוד איכותית לעשות את הדברים, לבצע את הדברים כמו שצריך בלי קיצורי דרך, וזה מבחינתי אני מאמין שלי. זה בגדול. תודה. אורן? נפגשנו בתחילת הדרך, לא רביד? כן, אני חושב שהמערכת הראשונה שלך, שאתה התחלת את ה-X10 בארץ, אם אני זוכר טוב, זה היה אתה, ושם למדנו גם איתך וגם עם רועי. אני ואורן הסתבר שעבדנו יחד בסלקום, אני הייתי מהנדס בסלקום, וגם אתה אורן. אז בעבר גם עבדנו יחד. נכון. אז אורן, כן. כן, אז כמה מילים באמת, הייתי הרבה שנים בנטוויז'ן, מנהל מחלקה עסקית, אחרי זה ניהלתי בסלקום במחלקה עסקית, ולפני 15 שנים הקמתי את חברת אייפיל, לפני בערך קצת יותר מ-4 שנים, החברה התפצלה לשתיים, לחברה שנקראת TouchWatch, שזו חברה שעוסקת גם בפיתוח וגם בייצור מערכות בית חכם מלאכותיות. אנחנו גם מפתחים את המערכות פה בארץ, ואנחנו יצרנו אותן לקריית שמונה, המחירות הן גם לישראל, גם לאירופה, ואנחנו מקווים שבזמן הקרוב, באמת הקורונה, גם לארצות הברית. זה ככה פחות או יותר מהבחינה הזאת, יש לנו כמעט הרבה מאוד לקוחות, יש לנו אלפי לקוחות בארץ, ואנחנו עובדים. יפה, אז תודה, תודה אורן. אז אני אתחיל בשאלות שאתם שלחתם, נתחיל עם גדעון אברהם, ששאל שאלה, איזה סוגים ורמות של בית חכם קיימים, אז אורן, תעשה לנו גם סקירה קצרה, מה קיים היום, ואיך השוק התפתח ככה בשלוש שנים האחרונות, כי הוא התפתח מאוד. נכון. אז קודם כל, אני אשתדל גם ללבות חלק גדול מהשיחה או מההסבר גם בחומר, אז מדי פעם אני אשתף אתכם באיזשהו מסך, רק להסביר במה מדובר. אז תוך כדי השיחה עצמה, אני גם אעלה את החומר עצמו, הנה אני כבר משתף אתכם.
כן. אז רגע, אוקיי. אז אם אנחנו מסתכלים קודם כל בכלל על נושא של מערכות בית חכם, אז יש לנו שני תקנים או שלושה תקנים שמובילים היום את העולם של הבית החכם. תקן אחד הוא תקן קווי. אשר התקן הקווי הוא תקן שמאפשר לנו להשתמש בתקשורת קווית בין כל הציוד. הציוד של בית חכם מורכב במפסקים, מגלאים, מבקרים וממערכת שליטה. כל הציוד הזה למעשה מחובר אחד לשני באמצעות קבילה ותקשורת, תקשורת הקווית. היתרון של היחידות הללו, שהן יחידות יחסית מאוד מאוד אמינות, הן נמצאות הרבה מאוד שנים בשוק. יש להם שתי חסרונות גדולים שאנחנו מודעים להם ואנחנו משתדלים לפצות עליהם, אבל זה עדיין קורה. אחד, יש עלות מאוד גדולה, מה שנקרא מבחינת כל הצד של התשתיות עצמם, התשתיות עצמם דורשים. הרבה מאוד עבודה מבחינת החשמלאי, ודורשים גם ארונות חשמל, אין ברירה, פשוט הבקרים יושבים בלוח, הם דורשים את זה. וזה יוצר להרבה מאוד לקוחות עלות היקפית שלאו דווקא קשורה אלינו, אבל דורשת מהלקוח תשלום נוסף. שניים, וזה גם סוג של חיסרון, זה שהמערכות הללו בהרבה מאוד מקרים נמצאות על נקודת כשל או מספר נקודות כשל יחסית גדולות. כלומר, בקר אחד מחזיק במקרה מסוים 8 הפעלות, 16 הפעלות, לפעמים אפילו 24 הפעלות, תקלה ביחידה אחת למעשה משביטה חלק לא מבוטל מהבית. אז זה גם היתרונות מצד אחד, מהירות התגובה והזמן תגובה, ומצד שני החסרונות. לפני סדר גודל של בערך 4 או 5 שנים, יצאו, קצת לפני זה כמובן, לפני 12 שנים, יצאו כבר תקנים אלחוטיים, וציוד אלחוטי לעולם, שהוא מבוסס למעשה על שתי טכנולוגיות מרכזיות, טכנולוגיה אחת נקראת זיגבי, שהיא טכנולוגיה יחסית נחמדה, אבל היא עובדת, והיא עובדת אגב בסביבה של 2.4 ו-5.2 ג'יגה-הרץ, זה תדרים שנשמעים לכם מוכרים, כי גם תדרים של וי-פיי. עד היום, אגב, לא נבנתה קואליציה מסוגרת סביב התקנים עליו. זה אומר שלמעשה זיגבי, למרות שמוגדר כתקן, למעשה זה לא בדיוק תקן מלא, כי לכל אחד מהציודים של זיגבי צריך לעשות איזשהו תהליך של התאמה אישית. ונולד תקן נוסף אחר, גם כן לפני סדר גודל של בערך 13 שנים, שנקרא Z-Web, והוא גם הגיע לבשלות לפני סדר גודל של כמעט 4 שנים. כאשר Z-Web, בשונה מזיגבי, מגדיר שכדי שהמוצרים יעבדו ב-Z-Web, וכדי שאנחנו נוכל להשתמש ב-Z-Web, יש מעבדות תקינה גם באירופה וגם בארצות הברית שמחייבות כל יצרן, ומדובר פה על סדר גודל של כמעט 600 יצרנים היום בעולם שעובדים לפי תקן של Z-Web, לעמוד בתקנים מסודרים ולעמוד בתהליך של תקינה מאוד מורכב, מאוד מסובך, אגב גם מאוד יקר. אנחנו בחרנו אגב לפתח את המוצרים שלנו בתקן של Z-Web, אנחנו אגב ממשיכים ועובדים גם בתקן של GenX. כאשר היום אנחנו רואים את ה-GenX יותר ויותר בבתים גדולים מאוד, גדולים ממש, סדר גודל של בין 500,000 אפילו 3,000 מטר של בית, ואנחנו כמובן ממשיכים להשתמש בזה בעיקר בעולמות ציבוריים. במערכות הפרטיות אנחנו רואים שינוי מאוד מאוד גדול, זאת אומרת רוב הלקוחות הפרטיים שאנחנו עובדים איתם, ורוב המשרדים שאנחנו מסתכלים עליהם למעשה עברו לתקן של Z-Web, כאשר שם יש מספר מוצרים, יש לנו מוצרים אלחוטיים, שזה מוצרים שלמעשה מחליפים את המפסק הנוכחי או נמצאים מאחוריו, ויש מוצרים שנראים כמו טלפון קטן, אייפון, מה שהראיתי בתחילת השיחה, שהם מאפשרים לנו שימוש מרובה בציוד עצמו. אז למעשה שני התקן האלחוטי הוא היום מאוד מאוד יציב, בטח בסדר גודל של בתים של 200, 300, אפילו 500, ויש לנו גם בתים של 800 מטר, והתקן האלחוטי הוא תופס יותר ויותר נפח, למרות שאגב גם הקווי עדיין נמצא. אני מקווה שאני אקי. כן, לגמרי, תודה. שאל אותי שי אלג'ים, כיצד מתמודדים עם נטרול הזעקה מהיר של הפורצים, נוסעים לדיון, חיבור למוקד, התראות סלולרי, הפסקות חשמל, אבל לפני כן ככה רבי תן לנו גם מזכירה על עולם האזעקות, מצלמות, אינטרקומים ככה בשנים האחרונות, ומה קורה היום. אוקיי, בגדול, בנושא מצלמות, התקופה האחרונה מתאפיינת בעיקר במעבר אחד למצלמות IP בעיקר, שם ניתן לשדר גרסאות של מערכות, של מצלמות, פיצ'רים חדשים שנפתחים, ואנליטיקה, מדובר היום הרבה מאוד על פיצ'ר שנקרא אנליטיקה, ניתוח וידאו חכם, שמייצר כל מיני פעולות, מצלמה מזהה, שבן אדם נופל, אז היא יודעת לשלוח התראה, מישהו חוצה קו מאזור אחד לאזור שני, כל העולם הזה מתקדם קדימה למקום של IP ולמקום של אלגוריתמים מאוד חכמים לצורך ביצוע פעולות נוספות. זאת אומרת, המערכות כבר משלימות אחת השנייה ומייצרות, נקרא לזה, כמו הזעקה, לקבל הזעקה ממצלמה. אמנם זה עדיין לא שם ברמה של אמינות ועדיין לא נכון להשתמש,
אבל זה בהחלט הולך לשם בקצב מאוד מהיר. אם זה זיהוי פנים, אם זה... אני אקח את זה למקום הרבה יותר קיצוני, אבל גם שלוקחים לך משהו מהמדף, לצורך העניין, ועד לתקופה יותר רלוונטית של זיהוי חום, גוף של מסה של אנשים, שזה משהו שהיום מאוד מאפיין את התקופה, שגם זה נעשה היום במצלמות. אז זה לגבי מצלמות. לגבי הזעקות, אחד הדברים הנפוצים יותר זה בקרות ממוחשבות שכבר יודעות לדבר בטכנולוגיית בס. זה אומר, אם פעם היינו עובדים עם מערכות, עם המון כרטיסי הרחבה והמון ציוד מאחורי הקלעים, בשביל שיהיה לנו אפשרות לחבר הרבה גלאים, היום זה הופך להיות פחות או יותר זן אחד לאט לאט, והטכנולוגיה הופכת לחיבור בתקשורת עם הגלאים. רכזת זה המוח בעצם אל מול הגלאים. לא צריך עוד אביזרים ברקע, מקסימום, עוד אספקת מתח, אבל זה הכיוון. לגבי אינטרקומים, יש שתי גישות בנושא הזה. אחת מהן זה יהיה למשל גישה של לעבוד עם אנלוגי, הכי בסיסי, שהוא עם הכי הרבה זמינות, מצד אחד, מצד שני להוסיף לו איזשהו מתאם IP שמאפשר את האפליקציה, זו גישה אחת. הגישה השנייה, לעבוד עם אינטרקום IP מראש, שיש לו את היתרונות ויש לו את החסרונות. אמנם הוא נותן הרבה פעמים יותר, כאילו יותר פיצ'רים מצד אחד, מצד שני, ברגע שיש בעיית אינטרנט או אין רשת, לא בטוח שאנשים יקבלו את הקריאה. אז יש כל מיני גישות בנושא הזה, ופה זה המון עניין של איזה בית בונים, והאם אנחנו צריכים שהאינטרקום ידבר עם כמה יחידות, או שמספיק לנו אינטרקום רגיל. כי הפרקטיקה פה של הבנייה מאוד משפיעה, גם על העלויות וגם על הפתרון הנדרש. אז בנקודה הזאת זה משהו שצריך להתאים את זה פר פרויקט, מה שנקרא. זה לגבי התקשורת והמיגון. דבר אחרון שהייתי מוסיף, עוד לא דיברנו עליו, זה נושא התקשורת. שיש טיפה חוסר מודעות היום לנושא התקשורת, וכשאני מדבר על תקשורת זה נושא רשת מחשבים. הנטייה של אנשים לשמוע את כל הסלוגנים של בי, בזק וכל החברות האלו שמספקות אינטרנט, אבל בסופו של יום החברות האלו מספקות רק כניסה לבית. מי שנמצא היום בעידן שצורך הרבה יותר אינטרנט, הרבה יותר דאטה, אני אתן דוגמאות, נטפליקס, סלקום טיווי, פרטנר, אפל טיווי, בית חכם, אזעקה ברשת, מצלמות, מחשבים, רגיל, טאבלטים, סמארטפונים, הרשתות היום הרבה יותר עמוסות, וצריך לדעת להתמודד ולהתאים את העידן היום, את הציוד ואת התכנון לעידן של היום, פלוס שנים קדימה שלא נצטרך להתעסק עם החלפת תשתיות. זה בגדול, הייתי שמח ככה איזושהי תמונה כזאת שצילמתי לכם היום בחטף, רק לנסות איכשהו להראות איזשהו קצת משהו. למשל, okay. צד שמאל, בואו תגידו לי רק, אני אתן יש איזשהו... יש לך, אתה יכול לפתוח את ה... כן, אני אעשה לי את הספוטלייט. דוגמה לאינטרקום יחסי בסיסי, יש לנו פאנל, מוגן מים, שמש, גשם, אטי, ונדלי, כולל אפשרות לצ'יפ קרבה בתוך הבית, יש לנו את המוניטור, הנדס פריק כזה, זה עדיין אינטרקום רגיל, פשוט, לא שום דבר מורכב. יש לנו למעלה את המצלמות IP, כאשר יש פה מצלמה הזאת, מצלמה מותאמת לתנאי חוץ, לילה, שמש, גשם, הכל, כולל מנוע פנימי של זום אין, זום אאוט, פוקוס אוטומטי, זה נקרא מוטורייז, מצלמות IP, רזולוציה גבוהה, יש לנו פה מצלמה, דשה קבועה, מה סדר גודל של העלויות? נשמח אם נשתף ככה סדר גודל של העלות לצרכן. אני אומר תמיד, ברמת העלויות יש מחיר מדף ויש מחיר פרויקט, אבל בגדול, אם אנחנו הולך מצלמות נאות בין 1,000 שקלים בממוצע ל-700 שקלים, ותמיד אפשר לרדת עוד למטה למוצרים הרבה יותר יהודיים. אנחנו מדברים על מוצרים שהם מינימום 4 מגפיקסל, מוצר מותג חזק, עם יכולות, ביצועים, תמיכה, אז אנחנו לא מחפשים את הזול, כי אחרי כן, זה כן, אני אתקרא. משהו מאוד חשוב בנושא מצלמות, ותכף אני ארצה להראות לכם, זה משהו של פרקטיקה, אני תכף אמצא משהו. רגע, עוד שנייה משפט, המצלמה הזאת, זו מצלמה בכלל תנאי פנים, יש אנשים היום שואבים לקבל תמונה בסלון למשל, לראות מה קורה עם העוזרת, עם הילדים, איזושהי השגחה קצת. יש בה גם מיקרופון מובנה שניתן להפעיל, רואים פה בחור קטנצ'יק. ובאמת, זה מצלמות שיותר מותאמות לתנאי פנים, הן מאוד אסתטיות, מאוד קטנות, ויש לנו פה תושבות, חשוב מאוד להתקין מצלמות עם תושבות, לא קופסאות חשמל, לא חציבה מאחורי המצלמה, אלא תושבת אינטגרלית. אם אנחנו לוקחים
יש לנו זרוע להרחקה מהקיר, מאוד עוזר במקומות שהילדים חזקים, ואנחנו לא רוצים לקבל החזר תאורה מהקיר, ואז לראות תמונה לבנה. יש לנו תושבת אינטגרלית שמסתירה את כל החיבורים, מונעת חדירת מים בין המצלמה לבין הצינור. דברים חשובים של פרקטיקה. יש לנו פה לשומרי שבת, מערכת לשומרי שבת, מי שבאמת שומר שבת וחשוב לו, יש מערכת שנקראת גרמה. דריכה ונטרול חופשי, במהלך השבת מאושרת על ידי מכון צומת. כל מיני פתרונות שמאוד חשובים לאנשים דתיים. גם הבית חכם שאורן הציג, מאוד מאוד עוזר למשהו קשור לשומרי שבת, שימו לב. גלאים, גלאי וילון, מיגון היקפי, מה שאפקטיבי בימינו זה מיגון היקפי. למנוע את הפריצה, הזקה עובדת לפני שהפורץ מצליח להיכנס. איך מתמודדים עם הניטרול של הדבר הזה, מה ששי שאל? לגבי ניטרול, בהחלט העובדה שהמיגון הוא חיצוני, זה מה ש98% מהמקרים בעצם, 98% מהמקרים נמנעים בזה שהזקה עובדת עוד לפני שהגנב הצליח להתפרץ. הוא רק מנסה להתעסק עם הטריס או עם החלון, כבר הזקה עובדת. 98% מה... סיכוי, כבר טיפלנו בו. רגע, אין בעיה, כי הוא סידר באמת, בהתחלה, הארון היה כאן. הארון היה שם, אז הוא שינה את זה. עכשיו, אם הארון כאן, אז אין בעיה לעשות כאן חלון, אבל זה סתם חלון. סליחה. אז אני ממשיך. שומעים אותי? כן. שומעים, מי שלא נמצא במיוט, מבקש להיכנס למיוט, כי זה מפריע לאחרים, אז... אוקיי, אני שמתי... זה פרדוקס למגלים האלה? כן, זה פרדוקס במקרה הגלאים. עוד משפט, המיקום של הרכזת הזקה בתוך הבית, גם היא, לא שמים אותה במקום שקל ונגיש לפירוק, שאם כבר פרצו שלא יתלשו אותה בשנייה, הרבה פעמים שמים את זה במקומות טיפה יותר מוסתרים, יותר קשים להגעה. יש גיבוי גם עם פורצים, יש גיבוי לקו הטלפון, אם מישהו מנתק, יש תקנים סלולריים שעוזרים, יש את כל הדרכים לעשות את זה כדי לעכב את הפריצה וכדי לקבל את הדיווחים שאכן מתבצעת פריצה. עוד טכניקה הרבה פעמים, יש גלאים לפרדוקס שיש בהם פיצ'ר שנקרא סיטרו, גלאים יודעים לזהות מסה, טמפרטורה, חום, תנועה, מיקרוגל, יש להם כל מיני מנגנונים וחלק מהם יודעים לזהות גם אם מישהו מנסה לתחמן אותם ברמה של האם מישהו בא ומחוסה בעזרת דיקט, משהו שמונע מהגלאי לזהות טמפרטורה, זה נקרא טכנולוגיה של סיטרו. ניסיון לנטרל גלאי, לתלוש אותו בזמן שהמערכת מנוטרלת, לפתוח אותו, לרסס, לחסום את שטח הגילוי. זה מנגנונים שקיימים היום בכל הגלאים, זה נקרא טמפר, זה נקרא מסקינג. אלה מנגנונים שמונעים מהפורץ להכין את הקרקע לפריצה וצריך להפעיל אותם. אז כל זה קיים. עוד משפט רגע לגבי נושא של אזעקה. יש גם אפשרות לעבוד באזעקות גם עם גרסאות קוויות וגם עם מלכותיות, יש מערכות שמשולבות, יש בית קיים שרוצים להרחיב, אפשר בעזרת מקלט מלכותי לקבל את אותם ליין מוצרים, גם מלכותי. זה קורה עם פרדוקס ויש עוד חברות. זה בגדול. אוקיי. מעולה, תודה רבה. אחלה סקירה. שאלה אליך, אורן. מליאור, ליאור חסן שואל אותנו, ליאור חסן, סליחה, אלון פיינסקי. עוד פעם, הבדלים בין הטכנולוגיות KNX או אלחוטי, כאילו מה כדאי, מה לא כדאי, מחירים, והאם כדאי לעשות בית חכם מלא, אם כבר הולכים לפרויקט, או לעשות משהו חלקי? טוב. לגבי הבדלים בין בית חכם כזה לאלחוטי, אני חושב שהסברתי קודם, אני רק אחזור על זה בחצי מילה, בית חכם כזה דורש תשתיות בין כל הפריטים עצמם, דורש הכנות מראש. בית אלחוטי למעשה דורש אפס בנקודות, קופסאות רגילות העומק, ומשם ואילך למעשה להתקין את הפריטים. זה מבחינת הטופולוגיה עצמה. מה כדאי? מה כדאי זה החלטה של הלקוח. אנחנו לא מחליטים בשביל הלקוח, אנחנו למעשה יחד עם בונים בית, הקמנו שתי חבילות, ויש לי פה אפילו דוגמה ללקוח ש... אפילו אישר, נגיד, לצורך העניין היום איזושהי הזמנת עבודה, ואנחנו השתמשנו בתהליך של בונים בית, שבמסגרתו אפיינו בית רגיל, אפיינו את כל החבילה של הציוד שם, הגדרנו בדיוק מה אנחנו נותנים ללקוח, וסביב זה למעשה בנינו לו את כל המערכת, זה יצא בסביבות 20,000 שקל, 22,000 שקל למען הדיוק, לבית שלם.
אז אם אנחנו מסתכלים פחות או יותר מה המחיר של בית שתי קומות, יצא לנו בערך 22,000 שקל, כשהמערכת הבסיסית עלתה בסביבות 17,500 שקל. זאת אומרת, הוסיף עוד כמה פריטים. אז זה פחות או יותר מבחינת רמות המחירים. אגב, רוב הלקוחות של בנים בית שפנו אלינו עד היום, הגיעו פחות או יותר לסביב המחירים הללו, כאשר צריך לקחת בחשבון שמדובר פה על מערכת אלחוטית, ולכן למעשה, ברוב המקרים מדובר על תקציב שהוא יחסית ידוע מראש, כי אין פה תוספות מצד החשמלאי כמעט, ואין פה תוספות כאלה ואחרות שאנחנו מבקשים בגין דברים אחרים, כי למעשה הדברים הם די ידועים. היה לו עוד שאלה לגבי זה, או שזה פחות או יותר? לא, זה פחות או יותר. עניתה, לדעתי עניתה, יש פה שאלה... אנחנו נראה אחת, תומר, יש באמת את המבצע שבנינו יחד איתכם, הוא נמצא באתר שלכם. נכון, אתם מוזמנים, ובאמת אחלה מבצע. גם לרביד יש לכם חבילה לא רעה בכלל, אז אתם מוזמנים. שואל אותי, תמי, שואלת אותי. רביד דיבר על רשת אינטרנט, אפשר לשאול כמה נקודות רשת צריך להעביר לטלוויזיות וחדרים, ואיזה סוכה בלהעביר, קאט 6, קאט 5E, וכו'. אז ככה, קודם כל, התפיסה הרווחת היום, מינימום נדרש, לדעתי האישית, ולדעתי המון מסכימים איתי, זה לפחות למסך טלוויזיה בכל חדר שינה, שיהיה לפחות חיבור ישיר למסך טלוויזיה, ולפחות עוד נקודה אחת, או למחשב, או אפילו לסטרימר, או אפל טיווי, או פרטנר, או כל התקן שהוא שיהיה לנו פעם נוספת. אחת, עכשיו, זה קודם כל שיהיה עוד אופציות, כי טלוויזיה זה מאחורי הטלוויזיה, אין לך נגישות לזה יותר. ובטלוויזיה אתה משתמש ברוחב פס גבוה, בגלל שאתה היום מקבל HD, ויש גם תכנים ב-4K, כמה שפחות להמיס על הווי-פיי ולקבל קבל, זה הכי נכון. עכשיו, לגבי קבלים, אני היום נוטה לשים קבלים קאט 7, כי ההבדל הוא כל כך מינורי בעלות בין קאט 6A לקאט 7, שאין טעם לרדת. עכשיו, היום מדברים על רשת 1 ג'יגה, ועוברים כבר ל-4 ג'יגה בתוך התשתיות האלו של הקאט 7. זה קבל הרבה יותר עמיד, ניתן לעבוד איתו למרחקים יותר ארוכים. אני חושב שנכון יהיה לעבוד עם קאט 6A וקאט 7. זה באופן כללי בשביל רוחב פס, נכון, גם היום, כמו שצריך, וגם לעוד 10 שנים, והלאה. אז okay. בהחלט לא הייתי חוסך על זה. זה הבדל של אגורות בסופו של יום בעלות הקבל. עדיין יש שימוש היום בקבלי קואקס, אגב? כן, עדיין, ל-YES וכבלים ולעידן פלוס, אבל זה הופך לאט לאט להיות פחות ופחות נפוץ, בדיוק מאותה סיבה שגם הטלפוניה הופכת להיות פחות נפוצה, כי היום הכל כמעט ב-IP, וכולם עובדים מסמארטפונים, אז עושים את זה הרבה פחות. אוקיי. רביד, לגבי הקבלים, אומרים קאט 6, קאט 7 וכולי, השאלה האם לא צריך גם להגדיר איזה יצרן. כי אני חושב שאם הולכים יצרן אחד, קאט 6, ויצרן שני קאט 7, אפשר לקבל אולי בקאט 6, משהו יותר טוב מאשר בקאט 7. תראה, יש הגדרה כללית בגדול לקבל. כל עוד הוא נחושת מלא, תקן, משרד הביטחון, זה מייצר איזשהו רפרנס לקבל טוב ואיכותי. זה דבר ראשון. יש גם ספקים ידועים בארץ שהם יותר טובים. יש ספקים נונים, כמו כל דבר. זה כמו מצלמות, מדבקה, שמישהו מביא קונטיינר, אבל זה כמו יבואן מסודר בארץ שהוא מביא ונותן גב, ויש עדכוני גרסאות, ויש תמיכה מסודרת, והכל, כמו כל דבר בחיים. שוב, יש, אני יכול להעיד שיש כל מיני חיקויים שאם אתה בודק ואתה מסתכל עם זכוכית מגדלת על חתך קבל שאתה גוזר אותו יפה, אתה שם לב שהוא מצופה נחושת, אבל בפנים זה בכלל אלומיניום. וזה קבל יותר זול, וזה לא נכון להשתמש בו כי אם הזמן מתפרק. והרבה פעמים כבר בעבודה, בלחיצה עצמה, הוא לא מחזיק מעמד, ואז יש תקלות. אז באמת צריך לוודא שמקבלים את הקבלים עם ציוד טוב. ויש כמה סוגים ידועים, שמות כמו טלדור, שהוא מאוד ידוע. אבל יש גם, בדומה לטלדור, יש עוד קבלים שלא חייבים שיהיו טלדור, שעולים פחות ועושים את העבודה בדיוק אותו דבר, ולפעמים גם נותנים אורך קו יותר ארוך. יש לי רק הערה אחת, שזה פחות קשור לרשת, אבל זה קשור לחנות רשת למצלמות IP. יש נטייה, ואני רואה את זה המון ברשתות ובפורומים, להגיד, אני שם קבל קאט 7 וקאט 6A למצלמות IP בחוץ. אני הכי פחות בעד, משתי סיבות. מצלמות IP מגיעות עם מחבר מוגן מים להתקנה לפי היצרן.
ברגע שאתה שם קבל קאט 7 או קאט 6, הוא עווה מדי למחבר, המחבר לא מצליח להיסגר, ואז אתה פוגע בהתאימה של הקבל. רק בשביל ההבנה, בדיקה, קבל קאט 5E, נחושת מלא, מעביר רשת ג'יגה יפה מאוד, ויכול גם יותר. לא צריך להשקיע אינסוף אנרגיה וכסף במקומות לא טובים. לא שם. אין צורך. לא להגזים. אז זה ככה טיפ קטן, שמשהו שנתקלתי הרבה פעמים שאנשים עשו, והם יותר עשו נזק לעצמם מאשר הועילו. אוקיי, אז עוד שנייה... עוד מילה אחת לגבי התקשורת. אנשים בדרך כלל נתפסים לדברים שהם ברורים מעיניים כמו הקבל עצמו, אבל בסופו של דבר תקשורת לא מורכבת מקבל, אלא היא מורכבת מפריטים שונים. זאת אומרת, גם המצלמה שדיברת עליה עכשיו, וגם לצורך העניין מערכת הבית החכם, וגם כמובן האודיו וכל הציוד, מבוסס על כך שבאמת הוא מחובר בקבל, או מחורי הקבל יש רשימה של פריטים שהם חשובים לא פחות. יש לנו גם סוויצ'ים שצריכים להיות מאוד איכותיים, יש לנו גם נושא של ציוד תקשורת אלחוטי שצריך לתת לזה תמיכה, בסופו של דבר רוב אנשים משתמשים בציוד אלחוטי בבתים שלהם, וגם הראוטר עצמו, ובהרבה מאוד מקרים אנחנו גם מסבירים את זה ללקוחות, חייב להיות ראוטר מאוד מאוד יציב שתומר בקבוצה מאוד גדולה של כתובות בו זמנית. הסיבה לכך היא, תשנה רק את השם שלי שם, כי רשמת בטעות את השם הלא נכון של החברה. אבל אם אנחנו מסתכלים למעשה... כן, אני עושה כמה דברים במקביל, אני מתנצל. אבל אם מסתכלים על כל ציוד התקשורת, אז הקבל הוא חלק משמעותי, אבל הוא לא חלק היחיד. הרבה מאוד אנשים נוטים לזלזל בסוויצ'ים, וחושבים שאם ישימו סוויצ'ים רגילים, יהיה להם מאוד מאוד קל, או אפילו סוויצ'ים זולים. וצריך לקחת בחשבון שגם הסוויצ'ים עצמם וגם ציוד התקשורת האלחוטי וגם הראוטר הם חלק בסיסי בכל הנושא שנקרא מערכת בית חכם ותקשורת וכן הלאה. במיוחד בעולם היום שגם הטלוויזיות מחוברות לזה וגם הממירים, והם צריכים באמת הרבה מאוד דאטה שעובר בצורה איכותית. אוקיי, תודה. אני גם אשמח לחזק רגע בנקודה הזאת את מה שאורן אמר. באמת, אם אנחנו נדמה את זה למנוע שקיבלנו עד היום, לאוטו שקיים, אז פתאום אנחנו לוקחים מסעית ולשים את הראוטר של בזק או הוט על הרשת הכל כך עניפה הזאת, זה פשוט לא עובד. תופעות שונות ומשונות, אחד הדברים הידועים למשל, בממירים של פייבר ומיני פייבר של הוט, ברגע שיש יותר מדי מכשירים ברשת הביתית, הם פשוט קורסים ועושים לעצמם ריסטארטים. מי שפה עם הוט ומכיר את זה, תופעות כאלו זה דבר ידוע. כנ"ל גם לגבי בזק, גם כן, מוצרים שלא מותאמים לעבוד, חלק מהציודים, כן מקרטעים, לא עובדים, כן נגישים, מי שאוהב מוזיקה ובסופו של דבר מדמיין את עצמו, מחזיק את הטלפון, לוחץ שיר ומעביר אותו לקולנוע ביתי, לרמקולים בלחיצת כפתור, הוא צריך רשת טובה, הוא צריך ראוטר מקצועי. זה דברים שלא משנה כמה בית חכם תעשו, לא תדאגו שהרשת תהיה טובה והווי-פיי יהיה טוב, לא שווה כלום. אז זה מאוד חשוב כחלק מהפתרון הכולל. אוקיי, יש לי עוד שאלה, כמה שאלות שאלו פה לגבי עלות מחירי אבקות, גם איזה יצרנים היום מובילים בשוק, ומה עלות ממוצעת של אבקה, גרוסו מודו פחות או יותר, זה כמה שאלו אותי, ולגבי אבקות שוו, איך מתמודדים עם זה היום ב-2020? אוקיי, קודם כל לגבי אבקות, יש היום, אני חושב ש... שלוש חברות עיקריות, אם אנחנו לוקחים, יש לנו את פרדוקס, ריסקו ופימה, שלוש מערכות עיקריות שבעצם נחשבות בשוק הישראלי ובעולם, כאשר פרדוקס היא היותר סקסית בהגדרה לדעתי אישית, גם בגלל, סתם דוגמה, מסך מגע שקוע. אין את זה לחברות אחרות ברמה שמסך מגע 7-inch שקוע, לא קיים. אז יש כל מיני פיצ'רים כאלו ואחרים, יש יתרונות וחסרונות לכל מערכת, אבל בסופו של יום כולם יעשו את העבודה, אז בואו נשים את הדברים על השולחן. ריסקו ופרדוקס יותר מתקדמות, פימה לטעמי אישית קצת פחות, יש להם איזשהו מחסום טכנולוגי שאני לא, הם לא עברו לטכנולוגיית בס, הם לא מייצרים את כל הגלעים, את הליין המלא, פרדוקס מייצרים את כל המוצרים. אין-האוס, ריסקו, גם כן הולכים לשם, אורן בהמשך יגיד אם אני צודק או לא מכיר יותר את ריסקו, והוא יגיד אם זה נכון או לא, שהם יתקדמו עוד, אבל בגדול, אלה המערכות. כאשר אם אני אקח בית ממוצע, ואני מדבר על האדם הסביר, לא העשיר ולא העני, בית ממוצע של בנייה, הזקות נעות במחירים לפי כמות הפתחים ולפי הצורך האמיתי,
בין 8,000 שקל ל-12,000 שקל בממוצע לבית, הכל תלוי בכמות הפתחים, והאם הפאות הן פאות ישרות או לא, האם אפשר לתפוס כמה חלונות ביחד או לא. יש פה כל מיני אלמנטים שמשפיעים על הכמויות, אסתטיקה, האם אנחנו רוצים גלאי בתוך הגליף של החלון, או שהוא יהיה על הקיר ויתפוס לי שתי חלונות. כל כך הרבה משתנים שצריך לכל אחד, בכל מקרה, לגופו, ואז אתה יודע באמת מה הסיטואציה האמיתית. Okay. האם זה עונה על השאלה? לדעתי כן. שאלו אותי לגבי, אורן, לגבי איך אפשר להפחית את כמות הבקרים פר נקודה מבחינת הבטחה. וגם מבחינת הבטחה. זאת אומרת, מישהו שאלה, אני מעדיף מערכת הקווית מבחינת הבטחה במהירות, האם אפשר למזער את הבקרים או להמעיט בשליטה של בקר פר נקודה? בבית חכם. אוקיי, תראה, זה ככה, זו שאלה קצת, בסופו של דבר, מי שקובע את כמות הבקרים, זה כמות ההפעלות בבית. למעשה בכלל, זה לא משנה אם זה מערכת קווית או אלחוטית. מה שקובע לנו את כמות הציוד, זה את כמות ההפעלות. כמות ההפעלות היא בדרך כלל מחולקת למספר פרמטרים. יש את כמות מעגלי התאורה. כלומר, מעגל תאורה זה כל ההדלקות שנדלקות בבת אחת. יש לנו את כמות התריסים, כמות תריסים, וילונות וכיוצא בזה. יש לנו כמות מזגנים. ויש לנו כמות של מוצרים נוספים, 16 אמפר, כגון דבדים ותנורי אמבטיה וחימום תת-רצפתית וכו'. אוקיי. מי שקובע למעשה את כל ההפעלות של כל הפריטים הללו, ברוב המקרים זה הלקוח והאדריכל ביחד. כלומר, הם באים ומגדירים לעצמם מה הם רוצים שיהיה בבית. הם רוצים שיהיה כך וכך מעגלי תאורה, נגיד באזור מסוים, הם רוצים שחלק ממעגלי תאורה יהיה כיבוי הדלקה וחלק מהם יהיה דימרים. הם רוצים שחלק מהמעגלים יהיו בצורה מסוימת, ויחוברו בצורה מסוימת וכן הלאה, ומזה למעשה נגזר דבר מאוד מאוד פשוט שנקרא כתב כמויות. כתב הכמויות בסופו של דבר מתורגם למה שקראת קודם בקר. כלומר, מה זה בקר? בקר זה יחידה שמחברת למעשה את אותו מעגל של תריס או של תאורה או של מזגן לחשמל. וכמות הבקרים נמדדת לפי כמות ההפעלות שהלקוח מעוניין בה. עכשיו, איפה זה בא לידי ביטוי, ואיפה התשובה יכולה להיות טיפה יותר מסודרת? עכשיו, אחרי שהסברתי קודם כל את הרקע לנושא. אם אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו אומרים לעצמנו, אנחנו רוצים מערכת משעה שתתחיל, נגיד, באיזשהו תקציב יחסית דל, כמה X כסף, ומשם, אם נרצה בעתיד, נוכל להרחיב ולגדול. אז פה בא לידי ביטוי, לצורך העניין, מערכת הלכותית, כי מערכת הלכותית באה ואומרת לך, בכל נקודה שבה אתה רוצה הפעלה ושליטה, תשים מפסק חכם. עכשיו, מפסק חכם יכול להכיל מספר פריטים, הוא יכול להכיל הפעלה אחת, הוא יכול להפעיל שתי הפעלות, הוא יכול להפעיל גם 6 הפעלות, הוא גם יכול להפעיל 12 הפעלות. כלומר, ברגע שאנחנו מחליטים שאנחנו מפעילים יחידה מסוימת, אז אנחנו צריכים להחליט כמה הפעלות יהיו באותה יחידה, והמפסק הוא זה שקובע את זה. אז אם אני מצליח לענות לשאלה, כמות ההפעלות למעשה תימדד בצורה גמישה במערכת הלכותית על פי כמות המתגים שאנחנו שמים, ובמערכת קווית היא תדרוש בכל מקרה את ההפעלות בלוח, זה אומר שבכל מקרה אתה נמצא במערכת טיפה יותר פחות גמישה עם יותר דרישות, ושם למעשה נשים לך בקרים של 8, 16, 24 לפחות, בכל פעם שאתה מחבר לשם ציוד. הבנתי. אוקיי, עוד, כן, בבקשה. משפט אחד רק לגבי הבן אדם הקודם ששאל על הנושא של הזקות שווא, שזה משהו מהותי ולא שמתי לב ולא התייחסתי, אז אני מתייחס לזה ברגע זה. הזקות שווא זה משהו, אני אקרא לזה הרעה חולה של מערכות הזקה, שהסיבה שזה קורה זה בעצם שתי סיבות עיקריות. אחד, לא מסבירים ללקוח את היתרונות ואת החסרונות בדרך של האיפיון של המערכת. מנסים הרבה פעמים לחסוך גלאים, ולא מסבירים ללקוח איך הוא אמור להתנהל. זה מרכיב של כמה דברים. אם נשים גלאי חיצוני, שהוא תופס מפתח של 90 מעלות, כמו גלאי NF החוץ לכל דבר, כמות ההזקות שווא שתהיה לנו היא תגדל פי עשרות מונים מגלאי וילון, שהאזור שלו מאוד ממוקד, אולמות מאוד צרות שממוקדות בפתח, בפתח עצמו, כמו ויטרינה, כמו חלון. הגלאי נפח משפיע עליו צמחייה, כל דבר יכול להשפיע עליו, אז ברגע שתופס שטח נרחב, כמות ההזקות שווא קודם כל עולה. מעבר לזה, גלאי נפח חוץ מצריך אזור מאוד סטרילי. בגלל זה היום הנטייה לעשות גלאי וילון. גם גלאי וילון, אם אתה מתקין גלאי וילון, צמוד לצלון, נפנוש של הצלון יכול להפעיל את הגלאי. זה מאוד טכני. יש פה עניין מאוד טכני ומצריך תכנון נכון וקפדני כדי להימנע מהזקות שווא. לפעמים ניסיון עם גלאי חי לתפוס גלאי וילון חיצוני,
הגברה של הרגישות שלו מצד אחד נותן לנו כיסוי לטווח ארוך יותר, מצד שני, הטווח הקרוב הופך להיות רגיש מדי. זאת אומרת, זה משהו שצריך לשים לב. אז זה בהמשך לשאלה הקודמת. זה הכל. אוקיי. שאלה אליך, אורן. מה היתרונות האמיתיים? סליחה, גדעון, רצית לשאול שאלה, נכון? רגע, אני אוריד אותך במיוט. יופי, שומעים אותך. ככה, תראה, אני לפני קבלה של היתר, אבל כבר שנה אני מתעניין על בית חכם, אבל בתקופה האחרונה אומרים לי חברים, תשמע, בשביל מה לך בית חכם? היום המזגן בא חכם, הפטריסים חכם, הכל חכם, יש לך כפתור חכם בשביל רק לדוד אם אתה רוצה, כאילו, אז מה כן, איפה זה? כאילו, שאלה, יש צורך, אין צורך בית חכם, מה אפשרויות, איפה ללכת, כאילו... זה בדיוק השאלה ששאלו אותי פה בקובץ, אז יאללה, גדעון. ולא אתה שאלת, מישהו אחר שאל. כן. טוב, קודם כל, אתה יודע, יש פה איזושהי בעיה מסוימת, כי כל מה שאני אענה, אתה יודע, זה מעמדה של, אתה יודע, אני לא יכול לבוא ולהגיד, תשמע, לא צריך בית חכם. זה כמו שלצורך העניין, דוד אגוד יגיד, תשמע, לא צריך חזקות, הכל בסדר, אין פורצים בעולם. ניקח את זה למקום יותר טוב, אורן. לא צריך סמארטפון, בוא נשים את הטלפונים בצד, בוא. החיים שלנו מתקדמים בכל מקרה, אז עדיף לנו להיות שם, לא? להיות מוכנים. כן, אבל אורן, בוא, כן, זו שאלה שאלו וכמה... עכשיו, לענייננו, תראה, מה ש... קודם כל, יש הרבה פריטים שהם מאפשרים לך שליטה עליהם. צריך להפעיל בין בית חכם לבין כך שיש לך שליטה באפליקציה מסוימת על פריט מסוים, או על מזגן לצורך העניין, או על דוד וכו'. ברגע שאתה מגיע למצב שבו אתה אומר, תשמע, אני רוצה בבית אחד לנהל קבוצה מאוד מאוד גדולה של פריטים, כאשר הפריטים הללו הם פריטים שמורכבים לאו דווקא מפריט אחד מסוים, אלא ממספר פריטים כגון תאורה, תריסים, גם המזגנים, גם החימום, גם הדוד וכן הלאה, וכל הצוות דבר הזה צריך להיות באיזושהי מערכת אחת, אז אתה בא ואומר, רגע, אני לא רוצה עכשיו להפעיל 5 או 6 או 7 דברים בו זמנית באמצעות אפליקציות שונות, אלא אני מעוניין בצורה מאוד מאוד פשוטה לבוא ולהגדיר לעצמי מערכת אחת ששולטת לי על כל המערכות הללו. וזה למעשה המהות של בית חכם. בית חכם בא לפשט את הדברים. בא למעשה לקחת את כל המידע, לרכז אותו ולסנכן אותו בצורה מאוד מסודרת. אני אראה לך רגע דוגמה קטנה למערכת של הבית החכם, רק ושתבין במה מדובר, אני לוקח אותך רגע לתוך המערכת, ופה מה שאתה רואה כרגע זה איזשהו מסך שליטה, שכאן, אגב, המערכת יודעת גם לעבוד בעברית, יודעת גם לעבוד באנגלית, יודעת לעבוד בצרפתית, רוסית, זה לא משנה כרגע, אבל במסך השליטה למעשה אתה יכול להיכנס למערכת, נמצא רגע ממערכת הזאת, ואני אכנס רגע למערכת, זה מאוד מאוד פשוט, ברגע שאני נכנס למערכת אני מגיש איזשהו שם וסיספר, ואז אני מקבל את כל הפריטים בבית כולל מה מצבם ברגע זה, כלומר, אני יכול לראות עכשיו שבמשרד כל המזגנים מחוברים, כשמה הטמפרטורה בכל אחד מהאזורים השונים. אני יכול עכשיו להחליט אגב שאני מפעיל את זה, אני יכול לשנות את הטמפרטורה, אני יכול לשנות את העוצמה. אני יכול להדליק אור באזור מסוים, אני יכול להפעיל את ההזעקה או לנטרל אותה, כאשר אגב אני מזכיר פה לכולם שאם אני מנטרל הזעקה, אני גם חייב להקיש את הקוד, המערכת אגב מחוברת גם לריסקו, גם לפילמה, רבי דיבר על זה קודם, אז מן הסתם תתייעצו איתו לגבי הנושאים הללו. אני יכול להיכנס לחדרים שונים ולראות בכל חדר מה קורה ולהפעיל אותו. אני יכול לבנות לעצמי מצבים שמשלבים בין הרבה דברים. למה הכוונה? אם אנחנו מתייחסים רגע למערכת של בית שלם, אז בוא נחליט שאנחנו רוצים מצב שנקרא מצב לילה. אוקיי, אז מצב לילה מבחינתנו יהיה מצב שבו אנחנו רוצים לנהל קבוצה מאוד מאוד גדולה של פריטים, אתם מצליחים לראות אותי מן הסתם. ובמצב לילה אני מגדיר לעצמי שבמשך בימים מסוימים, לצורך העניין שני, שלישי, רביעי וחמישי, אחרי שעה, לצורך העניין, סתם דוגמה, 22:00 או 23:00, ופה אני כבר נכנס למערכת הגלאים למעשה, אני נכנס פה למערכת של הגלאים, ואומר, וגלאי הנפח החיצוני, לצורך העניין, מזהה תנועה. אוקיי, אז שימו לב, אני לקחתי עכשיו גם את מערכת השעות, גם את המערכת של הגלאים של ההזעקה, והגלה החיצוני זיהה תנועה אחרי שעה כך וכך, במקרה כזה אני יכול להדליק את האורות בחוץ, אני יכול תוך כדי זה גם להפעיל את הצופר של ההזעקה, אוקיי? אני נכנס פה לצופר של ההזעקה, במקרה שלנו זה פימה, אבל זה כל הזעקה היא טובה, אני יכול לשלוח תמונה מהמצלמה באותו אזור, מצלמת רשת הגב, לאימייל שלי, ואני יכול תוך כדי זה גם כמובן לסגור את הפריסים באותו אזור.
אז מה שעשיתי עכשיו זה מצב שבו למעשה שילבתי הרבה מאוד מערכות של בית חכם באפליקציה אחת שמשדכת ומעונה את כל מה שאנחנו רוצים בצורה מיידית. מה המשמעות של מה שאמרתי לכם עכשיו? בסופו של דבר רוב האנשים מחפשים פשטות. כלומר, הם מחפשים איזושהי מערכת אחת שתנהל להם לא רק את הדוד, ולא רק את המזגן, ולא רק את ההזקה, ולא רק את המצלמות, ולא רק את החשמל, אלא איזושהי סוג של מערכת ורסטילית שיודעת לחבר את הדברים בצורה פשוטה, ולאפשר לכם לנהל את הבית בצורה יותר ידידותית. הרי מה המשמעות שיש לך מערכת הזקה? מה המשמעות שיש לך רק מזגן? מה המשמעות שיש לך עכשיו עוד דוד? כל הדברים האלה, בסופו של דבר, אם אתה מסתכל על הבית שלך, מורכבים הרבה מאוד פריטים. בבית ממוצע, אנחנו מתקינים, רואים סדר גודל של למעלה מ-250 פריטים טכנולוגיים שונים. לרוב האנשים, כולל לך גדעון, כולל האנשים אחרים, זה קצת מורכב. אנחנו באים ואומרים, בוא נאחד את הכל למערכת אחת, ובאמצעותה נוכל לנהל את הדברים בצורה יותר ידידותית. וזה פחות או יותר המהות של בית חכם. אוקיי, תודה. תכף נעבור לנתנאל, אלון ואבי, אבל לפני זה יש כמה שאלות שעלו מכמה בונים, וזה נכון גם אליך אורן וגם אליך רביד. מתי עושים את החשמל חכם ואת הבית חכם ואת הזכות, תכנון, תכנון, תכנון? תן לנו ככה בכמה מילים, איך נכון להתחיל, ומה קורה עם החשמלאי, חציבות וכו', איך התהליך נכון לעשות אותו? מעבר לאיזה סוג הזכה אני לוקח? כן. אני מתחיל או רביד מתחיל? מה שבא לכם. טוב, לא משנה, אורן. יאללה, רביד, קדימה. יאללה, אני, טוב. ככה, קודם כל, כל דבר שניתן לתכנן מראש, עוזר לנו להיכנס לפרויקט עם עוגת תקציב מדויקת ולא לחרוג. זה דבר ראשון. דבר שני, זה מוריד לנו שיטת הסלאמי, אני קורא לזה, עם בעלי מקצוע בדרך, שפתאום אומרים לו, זה לא היה בתוכנית, עכשיו אתה תשלם פי שתיים. אני הכי לא בעד. אני אוהב לגשת לאן שתריך עם הידע. דרך אגב, אני בעצמי בונה, אז אני רואה את זה, את הדברים האלו יום-יום. אז אני יכול להגיד בוודאות שהיכולת שלי להעריך את עוגת התקציב היא מאוד חשובה לי, ובשביל זה יש ייעוץ תקציבי, ובשביל זה אני נצמד ומוודא שלא חסר לי משהו גם בתכנון. מעבר לזה, לא יוצר לי התנגשויות עם בעלי מקצוע אחרים, שאני עכשיו מתכנן גלה, מראש, אני יודע גם האדריכל, יודע לא לשים לי שם מנורת אפלייט בחוץ. זאת אומרת, כל עוד אני עושה דברים בתהליך התכנון, זה הדבר הכי נכון מכל היבטים. יש סופר פוזיציה לפרויקט, הוא רואה את כל הדברים ומשלב אותם גם ברמה האסתטית, גם ברמה תקציבית, ואני נמנע מכל מיני בלטמים בדרך. זה בגדול. מעבר לזה, אני אגיד את זה ככה בעדינות, אבל ככל שמקדימים, ככה יותר קל לנו לבחור את הבעלי מקצוע כמו חשמלאי הרבה יותר טוב. למה? כי כשמוציאים תכנון לבית חכם, כשמוציאים תכנון למערכות מיגון, תקשורת אודיו וידאו, יש לנו פה על יוצא של כתב כמויות אל מול החשמלאי, שהוא יכול לתמחר ולהגיד בדיוק מה הוא נדרש. זה מהותי. זה מהותי, ואני רואה את זה שוב ושוב בכל מיני פרויקטים שלא ניגשו לזה מכתחילה, ואנשים משלמים עוד 20, עוד 30 אלף שקל ככה בקל על תוספות לחשמל. אז בהחלט... כי בעצם החשמלאי עושה את הנקודות, והחשמלאי גם משחיל את הקבלים. זה לא קשור בכלל ההשפלה של הקבלים, זה קשור לזה שלא היה את זה בתוכנית הראשונית. נכון. ואז הוא בעצם נאלץ להוסיף. אנשים דמיינו 50, 60 אלף שקל, מערכות חשמל ברמת חשמלאי, לא קשור בכלל לחשמל חכם או הזקה, ואז פתאום באים ואומרים, אבל צריך פה עוד נקודות רשת, וצריך פה עוד גלאים, ולפה לא עשינו, ועכשיו אני רוצה גם חשמל חכם. פתאום אנשים לא מבינים ומקבלים חשבון מהחשמלאי של עוד 30-40 בקלות. אז מה נכון? איך? הדבר הכי נכון, לתכנן מבעוד מועד יחד עם התכנון, עם העוגת תקציב, לתכנן כבר שם את כל המערכות, הזקה, מצלמות, אינטרקום, רשת מחשבים, אודיו, חשמל חכם, שם נכון. ובסוף פגישה עם החשמלה יחד, כאילו, זה צריך הרי... בהחלט. החשמלה צריך להבין מה נדרש, לסמן איתו גם בשטח, יש תהליך שלם שצריך לעבור איתו, לסמן בשטח, לראות שהוא מבין, גם באזעקות, גם בבית חכם, אי אפשר בלי שילוב של חשמלאי. תכף אורן ייתן כמה מילים גם על בית חכם. כן, בהחלט, אורן יש לו המון ניסיון בתהליכים האלו עם החשמלאים, הוא יוסיף רק. אורן, בבקשה. אז בבקשה, אורן. קודם כל, אני מסכים לכל נושא התקציב. תודה, רביד. אני מסכים לכל נושא של התקציב שרביד אמר. אני רוצה רגע להתייחס למשהו שהוא לא פחות חשוב מהנושא התקציבי, וזה הנושא של איך אנחנו הולכים להתייחס לבית שלנו, לבית החלומות שלנו, כך אני מגדיר את זה. בית בסופו של דבר זה מירות שליחים, וכשאני מתכוון למירות שליחים זה אומר שכשאתם יושבים יחד איתי ומתכננים משהו,
זה לא מספיק זה שאני ואתם דיברתם. כלומר, בסופו של דבר, מהתהליך הזה, או מהתהליך שאתם בכלל התחלתם עם מדריכה, ואחרי זה עברתם אליי לצורך עניין, ואחרי זה עבר לחשמלאי, יש משהו מאוד מאוד ברור שבא ואומר, אנחנו רוצים להגדיר את הציפיות שלנו בצורה שהיא חד-חד ערכית. ושנגיע למצב של חד-חד ערכית, ואני אשתף איתכם רגע מסע, אז אנחנו למעשה לא יוצאים מנקודת ההנחה שמה שאמרתם לנו זה מה שצריך להיות, אלא אנחנו מורידים את זה לרמת התוכנית ביצוע. תוכנית ביצוע זה אחד הדברים שמבחינתנו הכי קריטי בכל תהליך העבודה. למה הכוונה? ברגע שאתם אמרתם דבר מסוים, ואני הבנתי אותו, ואני העליתי אותו על תוכניות, ואחרי זה אני הגעתי לשטח, פירטתי אותו לחשמלאי, וחשמלאי ראה את התוכניות וחתם עליהם, ולאחר מכן התחיל לעבוד לפיהם, ולאחר מכן וילינו את זה, יש איזשהו קו מנחה אחד באותו מירות שליחים. אותו מקל שעובר מיד ליד הוא מאוד מאוד ברור לכולנו. וזה לא מתחיל ונגמר רק בכך שאנחנו מסבירים את זה בעל פה, אלא או מסמנים את זה על הקיר, אלא יש איזו משמעות מאוד גדולה גם בצד של צורת העבודה שלנו, איך אנחנו רוצים שהדברים יעשו. אני יכול להגיד לכם שמי שמכיר אותי יודע שסדר גודל שמתוך 10 או לפעמים יותר שעות עבודה ביום, בין 6 ל-7 שעות עבודה ביום שלנו מוקדשים לתהליך של הורדת התוכניות לביצוע, ותוכניות לביצוע יחד עם הלקוח, ולפעמים גם יחד עם האדריכל. הזום אגב זה פלטפורמה לא נורמלית, זאת אומרת אנחנו יושבים בזום יחד עם האדריכל, יחד עם הלקוח, הרבה מאוד פעמים, היום זה גם היה יחד עם החשמלאים, וביחד אנחנו עוברים על כל הנקודות, ולאחר מכן כשהחשמלאים מתחיל לעבוד, אז זה גם מה שקורה הלכה למעשה. כשאנחנו מורידים תוכנית לביצוע... אתה שיתפת מסך, כי אנחנו לא רואים. בוא ניקח למשל את הלקוח הנכון, אני מקווה שהוא איתנו היום אגב. כשאנחנו מורידים תוכניות לביצוע, אז אנחנו יכולים להתייחס לכך שקודם כל בצד של החשמל, בוא ניכנס רגע לתוכנית ביצוע מסודרת, אז בצד של החשמל קודם כל אנחנו יכולים לראות כל מפסק איזה מעגל תאורה מחובר אליו. למה זה חשוב? כי בסופו של דבר החשמלאי יכול לעבוד איך שנוח לו, אבל ברגע שכתוב לו בצורה ברורה איך הוא משתמש במעגלי תאורה או בטריסים, הוא יודע לאיזה מקום לחבר אותם, אז מבחינתו עושה את העבודה, סליחה שאני אומר כמו רובוט, זאת אומרת הוא לוקח את העבודתי חושמל ומעביר אותם לשם. ברגע שיש לו פה נקודת טלוויזיה, והנקודת טלוויזיה מתייחסת לא רק לכך שיש טלוויזיה, גם מה הגובה של הנקודה עצמה, לאיזה מקום היא הולכת, מה הצינור שצריך להגיע, ולאיזה ריכוז זה מוביל, הריכוז לצורך העניין יהיה כאן, אז למעשה מאוד מאוד ברור ללקוח, וגם לחשמלאי אגב, מה הוא מקבל, הוא יודע בדיוק איפה תהיה הטלוויזיה, הוא יודע איפה יהיה הצינור, הוא יודע לאן זה הולך, הוא יודע מה יהיה במקום הזה, הוא יודע גם להבין, למה זה צריך להיות שם? כי בהרבה מאוד מקרים, כשאנחנו מסתכלים יחד עם לקוח על תוכניות תאורה, על תוכניות חשמל, הוא שואל את עצמו, רגע, למה אני צריך כל כך הרבה מעגלי תאורה, למשל במקום מסוים? כי ברגע שאנחנו מעלים את זה על כתב, אז הדברים הרבה יותר ברורים לו. אז זה דוגמה למשל לתוכנית. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים היום על תוכניות, ואנחנו מסתכלים עליהן בכל רמה שהיא, זאת אומרת, אנחנו לפעמים מסתכלים על המיקום של הרמקול, אנחנו לפעמים מסתכלים על המיקום הנכון של האקסיס פוינט, אנחנו מסתכלים כמובן גם על דברים היקפיים שמתחברים אלינו, למשל הגלאים במקרה הזה וכן הלאה, אז אנחנו יודעים גם להגדיר לעצמנו וגם ללקוח שלושה דברים שמאוד חשובים. אחד, ואני מצדיק פה את רביד התקציב, הוא חשוב מאוד, ולכן אנחנו מגיעים לרמה של בין 90% ל-95% דיוק בתקציב, וזה הרבה מאוד לרוב הלקוחות. הם יודעים בדיוק לאן הם הולכים, יודעים מה התקציב שלהם. שניים, הלקוח יודע מה הוא מקבל. כי בהרבה מאוד מקרים כשאנחנו יושבים ואנחנו בעלי מקצוע ומגיע לקוח וזה פעם ראשונה שהוא בונה בית והוא פתאום צריך להתמודד עם כל כך הרבה דברים, אני מדבר איתכם על סדר גודל של 180 פריטים שאנחנו שמים בבית, זה המון. ופתאום אתה יודע, כל ה-180 פריטים האלה נמצאים במקום מסודר ונמצאים בצורה מאוד מאוד ברורה ונמצאים אצלו על התוכנית וכתובים בצורה כזאת והם הולכים למקום מסוים ויש להם תועלת, הוא גם יכול להבין את התועלת, אגב, וזה גם יכול לקבל החלטה אם זה נכון או לא נכון או כמו, כי יש דברים שכתוצאה מכך יום יורדים. ודבר שלישי שהוא לא פחות חשוב, אחרי התקציב ואחרי הנושא הזה החשמלאי ובסופו של דבר גם כל צוות שעובד סביב הנושא הזה יחד עם אותם תוכניות עבודה, גם אדריכלים משתמשים בתוכניות עבודה שלנו, שיהיה ברור. אנחנו לא נותנים לחשמלאי תוכניות עבודה של האדריכל, אנחנו נותנים לו תוכניות ביצוע שלנו, כי בסופו של דבר עובד לפי זה, יש תאימות מלאה. וזה אחד הדברים הכי חשובים שצריך לזכור בבנייה. זאת אומרת, בין הנקודת החלטה של הלקוח לזה שהוא רוצה את החלום שלו, לבין זה שמישהו מגשים את החלום הזה, יש דבר אחד מאוד מאוד ברור, וזה תוכנית עבודה. אני מקווה שהסברתי את הנקודה מספיק טוב, תומר. כן. מעולה. נתנאל. תומר, אפשר שאלה? כן, אבל נתנאל, עם מי אני מדבר? עם עידו. עידו, מה שלומך? השנייה, בוא ניתן קודם את הכבוד. אין בה, אין בה. נתנאל, לפני, נתנאל, אלון ואבי. נתנאל, בבקשה. נתנאל? כן, אני שומע, אתם שומעים אותי? כן, שומעים אותך.
רגע, אני פשוט, גם אם אפשר, וגם עם הטלפון, אני אשתיק אחד מהם. ואם אפשר את השאלות, שאלות רוחביות, שמתאימות לכולם, ופחות נקודתיות. אני מחפש בעצם מפרט קצה. אוקיי? ורציתי לדעת, בהנחה ויש לי בית 200 מטר, והתקציב שלי הוא לא מוגבל, רציתי לדעת מבחינת בית חכם, מצלמות והזקה ואינטרקום, מה המפרט קצה. אז מהבדיקה שעשיתי, תקנו אותי, אם אני טועה, רביד, תקנו אותי. מבחינת בית חכם, יש לנו את קונטרול 4 בתור מערכת ניהול. בקרים עדיין לא הגעתי לאיזו תובנה. מסכים מזכוכית יש אין סוף סוגים. זה באמת עניין של תקציב. הזקה פרדוקס, מצלמות אייקוויז'ן או פרוויז'ן. בואו תעירו לי. אם יש לי, אני רוצה מפרט קצה, והתקציב שלי הוא כמעט לא מוגבל. זה בית של 200 מטר, מה הכי נכון בשבילי? אז זה כבר, כאילו, בפגישה אישית, אני חושב, אבל אתה יכול לתת כמה מילים, רביד, לגבי מפרט, כאילו, ממה נכון לגשת? אני אענה ככה, אני אענה ולא אענה. אין משהו חד ערכי בחיים, בטח לא במערכות האלו. כמו שאורן הסביר, יש מערכות הלכותיות מאוד טובות, יש מערכות קוויות מאוד טובות. מפרט קצה, השמיים עם הגבול. יש מערכות שלא מגיעים אליהן פה. אני אתן דוגמה, מערכת קרסטרון. אני מכיר את המערכת הזו, והיא מגיעה לבתים הכי מטורפים שיש, והיא מנהלת אופרציות מאוד מורכבות, בתי סוהר. בגלל זה אמרתי 200 מטר בית, ולא... ברור, ברור, ברור. אבל זה רק מראה לך יכולות של מערכת, שאתה לוקח בחשבון מפרט קצה, תגדיר את הצרכים המדויקים, ותלך על פי זה. להגיד מפרט קצה, לא בטוח שזו הגדרה הנכונה. אתה צריך להגדיר מה אתה רוצה שיקרה, ומה חשוב לך. ועל פי זה אפשר להגדיר. לגבי מותגים, כן, אתה יכול לעבוד עם מותגים מאוד, מאוד איכותיים. אין ספק. זה לא הבעיה. זה פשוט להגדיר את הכתב כמויות מאוד מדויק למה שאתה רוצה, לפי מה שהאדריכל מתכנן, שם אתה יכול להתפנק ולהשתגע. והשמיים הם הגבול, גם ברמת הבית חכם, גם ברמת החשמל חכם, המזקות, מצלמות, אודיו וידאו, רמקולים, whatever we say, מה שנקרא, כך עכשיו מעליות מטורפות למסך מפה, או מקרן, או לא משנה מה, עם בריכה שעולה יורדת בסופו של דבר, כל מיני מערכות יודעות להפעיל את זה, וזה עניין של תקציב, ועניין של פרקטיקה, ולראות מה שווה, עלות אל מול תועלת. אני לבית, למשל, לא הייתי שם מערכת, לא משנה כמה הכי טובה כמו קרסטרון, לא הייתי שם מערכת כזו. לדעתי זו הוצאה מיותרת. כן הייתי עובד עם מערכת יותר כ-NX, כמו שאורן אמר, מכמה סיבות. קודם כל, לא הייתי שם את הביצים בסל אחד. כ-NX זה פרוטוקול פתוח של אורן תדייק אחר כך, עם 500 או 800 חברות שמייצרות באותו פרוטוקול תקשורת. היום חברה אחת פשטה את הרגל, ואתה צריך חלפים, אתה פונה ליצרן אחר, מקבל בקר, מחליף אחד באחד, זה אותו שפת תכנות. זה דבר ראשון, המערכת היא מספיק נפוצה גם בארץ וגם בעולם, ויש לה מספיק מתכנתים, והיא יודעת להתממשק למערכות כמו ניהול בית חכם, כמו קונטרול 4, כמו טאצ' 1, סליחה אם אני זוכר נכון, וקרסטרון ו-RTI, ומספיק חברות שייתנו לך מענה. מה תבחר מביניהם אחר כך? יש לך מספיק אופציות, יש לך מספיק שיקולים לשקול, אם זה החברה שאתה רוצה, אם זה הממשק, האם אהבת את הממשק, האם אתה רוצה פרוטוקול פתוח, שאתה כלקוח קצה יכול לתכנת, יש כל כך הרבה. זה משהו פרטני שאתה יכול לשבת עם אורן, אתה יכול לשבת עם כל חברה, אפילו איתי, ולראות מה הכי נכון לך. אז יש תשובה ואין תשובה. תודה. שאלתך. אורן, יש לך משהו להרחיב? לא. קודם כל, תודה. אני רק אומר כמה דברים. אני מקבל המון שאלות. גם אם לא נספיק את כולם, אני מעלה סיכום של כל השאלות יחד עם אורן ויחד עם רביד לאתר. אז אף אחד, כל שאלה תקבל תשובה. עידו, כן. בבקשה, מי רצה לדבר? אני רציתי להרחיב משהו. כן. בקשר למה שאורן אמר, יש אנשים שקצת נרתעים מבית חכם, ובנקודה הזאת, יש דברים מאוד בסיסיים שבית חכם עושה, שאפילו לא צריך להרחיק לכת, מה שנקרא. אז הנה, אז בוא ניתן לאורן ככה את ה... כן, אז אני... אורן, אם תוכל להרחיב על דברים יותר בסיסיים ברמת פרקטיקה יומיומית, זה מאוד יעזור לאנשים להבין.
כן, דיברנו קודם על זה שהמערכת מכילה מגוון של פריטים ומאפשרת לנו שליטה מסודרת עליהם. יש להם תוספות שהן מתייחסות גם לדברים של היום-יום. יש לנו לצורך העניין את כל הנושא של שעוני שבת, או שעונים בכלל רגילים. כל פריט למעשה מוגדר לפי שעה, לפי הפעלה. כל פריט מתאפשר לו לתזמן אותו. כל פריט גם אפשר להיות מתוזמן גם לפי סדרה של זמנים. כלומר, אחרי שעה כך וכך, או ביום כך וכך, נפעיל את זה וכו'. דבר נוסף, יש לנו הרבה מאוד פעולות שנקראות פעולות כלליות של הבית. בבית חכם אנחנו יכולים בלחיצה אחת, לסגור את כל התריסים, לכבות את המזגנים. זה מסוג הדברים שאני פשוט מסתכל עליהם ולא נעים להגיד, זה כבר כמעט חלק מהחיים שלי, אני חי בבית חכם כבר הרבה שנים, ואני רואה כל יום בתים חכמים, אז נורא מוזר לי להסביר לכם את הדברים האלה, כי זה אפילו משהו שאני רגיל אליו היום יום. אגב, הדבר הכי מוזר שקרה לי זה שפגשתי לקוח שלי, שלצערי וגם לצערו, הוא נפרד באשתו, והוא אומר לי, תשמע, עברתי לבית רגיל, ואני נדע מזה, זאת אומרת, אני קבע בו, והטריס לא נפתח לי. או שאני יוצא מהבית, והדברים, אני צריך לעבור דרך כל הבית, ולסגור אורות, או לחבות מזגנים וטריסים, זה נראה... התפנקנו. אנשים, באמת מוזר, אבל המהות האמיתית היא בסופו של דבר, מצבים כלליים שמאפשרים לנו לשלוט על הכל, והדבר הכי חשוב, שהוא מאוד מאוד נוח, לכולם יש את הטלפון בכיס, או שאנחנו משתמשים בו אפילו ברגע זה. בעצם כך שכל הבית שלנו יושב עכשיו בתוך הטלפון שלנו, אגב, מוצפן ועם סיסמה ועם כל מה שצריך כמובן, מאפשר לנו כמעט לבצע כל דבר שאנחנו רוצים, בלי להתרוצץ סביב הבית או לבצע בו הרבה מאוד פעולות שהן חד-גוניות ומשעממות. אני חושב שבסופו של דבר, בית נותן כל כך הרבה יכולות וכל כך הרבה ערכים שמוזר לי לפעמים, אתה יודע, לחשוב על זה, אבל זה חלק מהחיים, שלום שלום יגע בית. תודה, עידו, רצית לשאול שאלה, נכון? עידו? כן, אני אשמח לשאלה. רציתי כן. לדעת, מבחינת תכנון, כמו שנתתם לגבי מפרט מדויק, במידה ואני רוצה רק לעכשיו להכין מפרט, אתה יודע, לא כולם, הוא אחד רוצה להתחיל רק עם נקודות רשת, אחד רוצה להתחיל עם מצלמות, בית חכם עוד שנה, שנתיים, ניתן לו כסף. מה הכי נכון לעשות? לא בטוח שהבנתי את השאלה, אתה מתכוון שאין לך תקציב כרגע ואתה רוצה כאילו לבצע את הדברים בשלבים? כן, בדיוק, רציתי לדעת מבחינת, נגיד עכשיו, אתה יודע, בשביל שלא יהיה לנו אחרי זה בעיות בהמשך לדברים שכן נוכל לעשות או לא נוכל לעשות מבחינת תשתיות, השאלה איך הכי נכון לעשות כרגע מה שנקרא תוכנית מלאה, ובעתיד בשלבים... להוסיף, לא להוסיף, טובה, אבל יש כאן שיהיה תשתית, מה שנקרא, מוכנה. כן. בעלויות של דבר כזה, ש... כמובן. כן. אז תראה, עד שאריאלה תתקשר, והיא תתקשר אגב, אני מבטיח לך, אם חכה לסתכל. אליי, עדיין תתקשרה, אני מחכה לה עד היום. לא חכה לה, גם אני. אתה בא את אריאלה מהגן, זה השאלה. אגב, עידו, סיפור מדהים, יש לנו בחורה שעבדה אצלנו, ויום אחד התקשרה מישהי בטלפון, ואמרה, אני מבקש לדבר איתה, אני לא אזכיר את שמה. ושארנו את המיזות, והיא אמרה אריאלה, וניגשנו לבחורה, אמרה לה, שמי, איזה אריאלה רוצה אותה, ואף אחד כמובן לא האמין לסיפור הזה, והיא קיבלה 250 אלף שקל. אז מסתבר שקסם, אבל עד שיקרה לך המטרה הזה, אגב, היא עזבת העבודה לצערי, זה היה פספוס הכי גדול. לענייני מה שקרה זה בדבר, עידו, הדבר שאני חושב שכן צריך להתייחס אליו, אני חושב שהתייחסנו אליו פה, גם רביד וגם אני וגם תומר, זה כל נושא התוכניות, כלומר, גם אם עכשיו, ברגע זה ממש, אתה נטול תקציב, או התקציב הוא יחסית דן, אתה רוצה רק לבצע חלק מהדברים, אל תוותר על ההכנות, כי בסופו של דבר, כשהתקציב יגיע והוא יגיע יום אחד, אז יהיה לך את כל האפשרות לבצע את מה שאתה רוצה מבחינת בית החלומות שלך. אז ההכנות הן מאוד מאוד חשובות, ולכן זה לפחות הדבר היחיד שלא הייתי מוותר עליו. אני לא מדבר עכשיו על איזה משהו גרנדיוזי, אני מדבר על זה שהחשמלאי יחד איתך, ביחד עם בעלי המקצוע, היא פשוט יעשה שם את הצנרת במקום הנכון, ויכין לך אותה, ויכין לך את הריכוזים, וידאג לכך שהם יהיו במקום שיחסית נוח לגישה לאחר מכן, ומכאן ואילך למעשה, אתה יודע, לפי התקציב ולפי אריאלה, אתה יכול להתקדם. תודה. וזה שירות שאין רביד או אתם נותנים אותו, שאפשר לשבת עם גישה, ורק להוציא תוכניות מסודרות לדבר כזה? רביד, תענה. כן, אפשר. רביד עדיין חולם על אריאלה. כן, כן, הוא חושב עליה. היא לא תגיעה, רביד. קודם כל צריך להבין שמורבים... לא, הוא מתחיל, אז אני... תרימו שאלת.
הדבר שצריך לקחת בחשבון זה שזה דורש זמן, ודורש עבודה, ודורש התאמות, ודורש שיחה עם האדריכל, ודורש לאחר מכן אישור של האדריכל שלך, ודורש לאחר מכן גם להגיע לאתר לפעמים. זה ניהול כל הפרויקט. זה ניהול כל הפרויקט ללא החברה. זה להגיד לך שזה בחינם, אני לא יודע, רביד, אני לא יודע מה הגישה שלך, אבל לדעתי לפחות... אני בדרך כלל, אם אני מספק את השירות הזו בתשלום, ואם רוכשים ממני אחר כך, אז אני מזכה את העלות הזאת. אבל לא, אין יכולת להשקיע כל כך הרבה זמן ואנרגיה, ולקבל מה שנקרא אחריות. אני מציע איתו שמחר בבוקר תדבר עם רביד, ויסביר לך על כל התהליך. זה הכי טוב, או עם אורן. בשמחה. רביד, שאלה שעולה הרבה בקבוצות, לא מעט, אזעקה קווית או אלחוטית, וואו, אני בנאדם של קווים. שאלת המיליון הדולר. אני מודה, אני בנאדם של קווים. מהרבה סיבות. אני אתן דוגמה, גלאים אלחוטיים, חיצוניים בעיקר. לאחר מספר גילויים, שניים, שלושה גילויים, גלאי אלחוטי חיצוני, נכנס לתרדמת, לא מדווח למערכת הזקה, ולמשך 5-7 דקות, תלוי ביצרן ובדגם, ומאותו רגע ועלה, עד 5-7 דקות, הוא בעצם לא מדווח. עכשיו, מצד אחד, נכון, גלאי שמגלה פעמיים שלוש, מישהו צריך להתייחס לזה, אבל במקרה שלא התייחסנו, אז מה עשינו? אז כאילו הגלאי מנוטרל? לי זה מפריע באופן אישי. דבר שני, גלאים שהם מלכותיים, אין לי יכולת לדבר איתם, אין לי יכולת לקייל אותם מרחוק, לכוון להם רגישות, להפעיל בהם פיצ'רים. אתה יודע, כל הטכנולוגיה של הבאס, יש לה סיבה, יש לה הצדקה. זה מאפשר לתת תמיכה. מקצה לקצה, עד רמת הגלאי. זה לא בסתם, זה מערכות קוויות, זה מערכות בס, זה לא אלחוטי. לא שאלחוטי הוא לא טוב. לפעמים יש לך הכרח, וזו המציאות, אז אתה עובד עם אלחוטי. אתה לא שובר, לא בונה בית מחדש, ומרים ריצוף והכל בשביל גלאים. לפעמים אתה עושה שיפוץ מינורי, כן, אתה שם אלחוטי. לפעמים הוספת אגף בבית, אתה מוסיף מקלט אלחוטי ומוסיף גלאי. כן, זה פתרון. גם אלחוטי זה בסדר, אבל בכל דבר יש חיסרון ויתרון. אז בהחלט אני בן אדם של קווי. אוקיי. אורן, תוכל להראות לנו ככה כתב כמויות הדוגמה של בית חכם? כן. בחיית מה זה אומר, מערכת בית חכם בבית ממוצע נקרא לזה, 200 מטר, 250 מטר. כן. ואחרי זה רבית גם שאלו אותי קצת לדבר על אינטרקומים. איזה הכנות צריך בשלב התשתיות? מה למשוך, מה לא למשוך, ואיזה אינטרקומים קיימים. אבל בואו נתחיל איתך, אורן. כן, אז קודם כל, אנחנו מיצרנו למעשה, כשאני אומר את המילה מיצרנו, אז יצרנו איזשהו מוצר שנקרא בית חכם לקהילה, שעל הבית הזה למעשה הגדרנו בית ממוצע של שתי קומות, שפה למעשה, אם אתם יכולים לראות את האקסל, בנינו של הסימולטור שמגדיר את כל היחידות שנמצאות באותם יחידות עצמה, באותו בית, והתייחסנו פה לבית שיש בו שתי קומות עם כמות הפעלות מסוימת שמוגדרת גם בקומת הקרקע וגם בקומה א', ולהפעלות האלה ייחסנו מפסקים שונים, במקרה הזה זה מערכת אלחוטית, יש אותו דבר גם למערכת הקווית, אבל זה די דומה. כאשר הגדרנו גם לכל התהליך הזה, גם תוכניות אגב למי ששעה ללא תשלום, אבל זה באמת חלק מהעסקה, וגם התקנה וחיבור של כל המערכת וחיבור של מזגנים וכו' וכו'. מול זה הגדרנו איזשהו סוג של תקציב מסוים, שזה התקציב שהגדרנו לקהילה, והוא התאים, בוא נגיד, הוא מתאים להרבה מאוד מהלקוחות הללו. כשאנחנו למעשה מקבלים תוכנית מהלקוחות של בונים בית, אני מדבר כרגע על עשרות תוכניות שקיבלנו במהלך החודש, חודשיים האחרונים, אנחנו פשוט עושים איזשהו תהליך של הגדרה מול אותו מוצר שנקרא בית חכם שבנינו, ובסך הכל אנחנו לוקחים את התוכנית של הבית, מניחים אותה על אותו קובץ אקסל, ומקבלים מול זה את כמות היחידות שיש בפועל, מול השינויים שיש לנו בתוכנית עצמה. בחלק מהמקרים זה יכול להיות פלוס, כלומר מתווספים עוד יחידות שונות, בחלק מהמקרים יש לנו פער מסוים שגם מזכה גם את הלקוח, זאת אומרת, אם יש לנו פחות פריטים ממוצר מסוים, אנחנו גם מזכים את הלקוח. בסוף התהליך הזה, בפרק זמן שבדרך כלל תוך 3-4 שעות, או אפילו יום עבודה, הלקוח מקבל הצעת מחיר לכל מה שמוגדר לכל מערכת הבית החכם שלו. אז זה מבחינת הסימולטור שבנינו, וזה לוקח באמת פרק זמן מאוד מאוד קצר לדעת במה מדובר. אוקיי, תודה.
כן, דן ארי, אבל הרים את היד. דן? שאלה לרבים? כן. כן. מונח IP. אתה יכול להסביר מה בדיוק זה אומר? מה זה מצלימת IP? מתאם IP? מה זה אומר שום חבר פשוט לאינטרנט? זהו? לא, לא, רק לא. תראה, מצלמת IP בגדול זה מצלמה שבבסיס שלה, המצלמה היא מצלמה רגילה לכל דבר. הקישוריות שלה, החיבור שלה, אל המכשיר, הקלטה, אל הרשת, זה בעצם עובד בקבל רשת, בתקשורת נתונים של רשת, ולא אנלוגי. היתרון המהותי בזה, ב-IP, זה היכולת להגיע עד למצלמה, לתכונות של המצלמה ישירות, ולעשות שינויים בהגדרות. יש שם תוכנה שמאפשרת לך לקבל פיצ'רים מסוימים, כמו תיקון תמונה של אור וצל, משהו שבעין האנושית, למשל, אנחנו עושים בקלות, מצלמות לא יכולות לעשות את זה לבד, אלא אם כן אתה מגדיר להן. עכשיו, הרבה פעמים תנאים משתנים. אתה שם היום מצלמה בבית חדש, ותוך כמה זמן צמחייה גדלה, פתאום אתה מקבל תמונה שבמקור הייתה open space כזה בחוץ, ופתאום יש לך צמחייה, חצי מוצל, חצי שמש, ואז אתה בעצם במצלמות IP יכול להיכנס מרחוק אל המצלמה ולהגדיר במצלמה תיקון של התמונה, בשונה מאנלוגיות או אנלוגיות, או אנלוג HD, מה שנקרא. עכשיו, זה קורה במצלמות IP. עדכוני גרסאות, פיצ'רים שלא היו בעבר, פתאום נפתחים, זה קורה במצלמות IP. היכולת להדכן גרסאות. אז זה המושג של המצלמות IP, וזה לא רק עניין של רזולוציה, זה עניין של יכולות, ולטעמי האישי זה גם עניין של רמת מוצר יותר טובה, מהניסיון שלי. אני פשוט שם לב לפי כמות ציוד תקול שחוזר, אין מה לעשות, אין משהו שאין בו תקלות, אבל אני רואה שב-IP זה רמת מוצר יותר גבוהה, והיא עם פחות תקלות, הרבה פחות תקלות. אוקיי. תודה רבה. תודה. סליחה. אורן, מתי הכי נכון לפנות, וזה גם נכון אליך רביד, שאלו אותי כמה, מתי הכי נכון לפנות אליכם להצעת מחיר, תכנון מערכת, אני בונה בית, מתכנן, יושב עם האדריכל, מתי הכי נכון לפנות אליכם בעצם להתחיל את התהליך בצורה נכונה? הפעם אורן. אני? כן. אני ממליץ בדרך כלל לפני שמתקדמים החשמלאים. הסיבה היא שבהרבה מאוד מקרים אנחנו מגלים שאם אנחנו מוצאים תוכניות ביצוע אחרי שנסגר התהליך עם החשמלאי, ואגב, שלא יהיה הבנה... אתה אומר לפני החשמלאי. לפני שסוגרים חשמלאי, מסיימים תהליך עבודה איתנו, מאשרים אותו מול האדריכל, מורידים לשטח מה שנקרא תוכנית ביצוע, ואת זה החשמלאי מתמחר. הסיבה היא, ואני אומר את זה בצורה ברורה, זה לא שחלילה אני חושב בכך שהחשמלאי מנצל הזדמנות או עושה מחירים לא הוגנים או כל דבר אחר, אלא שרמת הידע שלו ברמת הידע שלכם, לפני שאתם סוגרים איתו, ולפני שאתם יושבים איתנו, היא שונה לגמרי אחרי שאתם יושבים יחד איתנו, ומקבלים מידע מדויק ותוכנית עבודה מסודרת, עם כתב כמויות ברור לחשמלאי מה הוא צריך לעשות. זה פשוט עניין של ידע, זה הכל. הבנתי. אוקיי, תודה. כן, בבקשה, אבי. שאלה לאורן. אני כרגע בשלב של לפני ביצוע, ורציתי לשאול, איזה רוחב, אני במקרה עושה גם מתכנת את הבית עם צלונים, ואני רוצה להשתמש בגלאי וילון פרדוקס, איזה מרחק על הגליף אני צריך להשאיר בין הצלון לבין הגלאי? טוב, רביד, אני אתן לך לענות על זה, כי מדובר פה על מתח נמוך. אוקיי. שואל מה המרחק בין הצלון לחלון. תראה. מומלץ שהגלאי שאתה מתקין, בהנחה שזה גלאי וילון סתם, יהיה בערך בין 10 ל-15 סנטימטר אחורה מקו תחילת הצלון. המטרה בעצם שהקאנט של הקיר ייצור הסתרה של הצלון. זו המטרה. מבלי להטות את הגלאי בצורה מכוערת ולא מקצועית. אנחנו משתמשים בקיר עצמו. אבי, שאלות אישיות, אני מציע שמחר תדבר ישירות עם רביד, וככה זה הרבה יותר טוב, הרבה יותר נקודתי אליך, פשוט זה לא משרת את הקבוצה כרגע, אז סליחה. בסדר? סליחה. אבל מחר בבוקר, רביד, אני אשמח אם תדבר עם אבי. קצת אינטרקומים, גם שאלו אותי, בוא תראה לנו, תספר לנו קצת על העולם הזה, ואיזה הכנות אני צריך להכין בשלב התשתיות. טוב,
אז ככה, לגבי אינטרקומים, כמו שאמרתי בתחילת הפגישה, יש לנו אינטרקום אנלוגי, די בסיסי, מתחיל בפאנל אינטרקום בחוץ, עם קודן או בלי קודן למי שרוצה להקיש קוד ושהשאר ייפתח לבד, עם מצלמה או בלי מצלמה, זה בהתאם לתקציב ובהתאם לצרכים. כאשר הסטנדרט היום דווקא די הולך לפאנל משולב עם מצלמה ומקודה, זה כבר מגיע היום כאיזשהו משהו מאוד בסיסי, אני ברשותכם אשתף דוגמה או שתיים, ואני אסביר עליהם. למשל, בואו ניקח את הפאנל הזה. פאנל מוכר קצת, חברה ישראלית, פל ווינטק. מצלמה, עדשה רחבה, אנטי ונדלי זה נקרא, מוגן מים, שמש, גשם. מה, סליחה? אני אפילו לא יכול להפריט עליהם, אין לי מה לעשות. אתה מפוק את המצלמה הזאת? רגע. מישהו יודע להשתלט על הדבר הזה, להסתכל. לא, זה כבל, זה כבל. חברים. תצא ממיוט, תמשיך לדבר. רביד. מתחלקים באנלוגי, עם אופציה. עכשיו שומעים אותך. אני אומר, הפאנל מתחלק לאנלוגי ואופציה ל-IP, כאשר ה-IP יש בו את היכולות אקסטרה, לדוגמה, יש לנו פה מוצר שיש בו פאנל IP עם כמה ורסיות, בגדלים מסוימים, עם מודולים, הוא מודולרי, הוא יכול להתאים לבית פרטי, הוא יכול להתאים לבית פרטי עם כניסות נוספות, יחידות, או אפילו בניין קטן, והוא יכול, הוא יכול להיות עם מסכי מגע, יכול להיות מסכים רגילים, הוא יכול להיות IP ברמה של אפליקציה פר דירה. הכל תלוי מה הצרכים. אינטרקום זה משהו יחסית, שהוא די בסיסי ברמת הצורך, וצריך להתאים אותו לבית עצמו. עכשיו, מה נכון ברמת תחנות אינטרקום? בגדול, בדרך כלל אנחנו עושים מהארון תקשורת צינור עד השער, כאשר הצינור הזה מגיע עד לפאנל אינטרקום. בדרך כלל נוהגים להתקין קופסת ביטון כדי שהפאנל אינטרקום יהיה שקוע ולא בולט. מאותה קופסת ביטון של הפאנל אינטרקום עושים צינור נוסף קטן לכיוון המנעול חשמלי עצמו. בסופו של דבר הפאנל מפעיל מנעול. ובאותה נשימה, מהארון תקשורת עד למוניטור, כלשהו, מסך, בנקודה המרכזית. זה בדרך כלל הטכניקה לעשות כמעט כל אינטרקום היום. גם אם לא עושים עם מצלמה בהתחלה, יכול להיות שמתחילים בפאנל אינטרקום בלי מצלמה, ואז כאילו הבן אדם חושב שלא צריך מוניטור, אבל עוד שנתיים, שלוש, חמש, מי יודע, אולי כן תרצה הכנה למסך, שתראה מבשר בקלות, אז שווה להכין את ההכנה עוד טיפה, גם אם לא משתמשים ב-day one. אז זה בנושא. עוד משהו שהרבה אנשים אוהבים בנושא אינטרקום IP, האינטרקום IP מאפשר לנו כאילו לקבל יותר מסכים בלי חומרה אמיתית. הסמארטפון, טאבלט, יכול להיות מסך אינטרקום לכל דבר, בלי להתקין, בלי צנרת, בלי חציבות, בלי החשמלאי ובלי עוד ציוד לתחזוקה לאורך זמן. הרבה מערכות מתבצעות בצורה כזאת שמתקינים מסך אחד, שהוא תמיד פעיל וזמין, והאפליקציה היא משלימה כעוד מסכים, בכל מקום ובכל זמן, אם זה בבית, בחול או לא משנה מה. היתרונות של האינטרקום IP זה גם העובדה שהוא שומר תמונה של מי שהיה ואם לא ענית. זאת אומרת, יש כל מיני אפשרויות וכל מיני פתרונות בהתאם לצורך ובהתאם לתקציב. זה עולם האינטרקום. אוקיי, סבבה. תודה רבה. אורן, כמה טיפים לפני סגירה של בית חכם, חברה לבית חכם, לומר לבונים מה לא לשכוח, להסתכל, לבקש מהאדריכל שיתכנן, מה כדאי לבקש מהחברת בית חכם שלהם, אם זה אתה או מישהו אחר, זה לא משנה, כדי שבאמת יקבלו מוצר טוב בסוף. זאת המטרה. וכנה ללך, רביד. קודם כל... את השאלה שלי? יש המון שניגשים לחברות ולא יודעים באמת מה לבקש. כן. אז קודם כל, אני חושב שבשוק שלנו, במיוחד עכשיו, בתקופות שבהן השווקים קצת מזדעזעים, אנחנו היינו רוצים כן למצוא חברות שנמצאות הרבה זמן, מכירות את התחום, חוסרות לך את האימון או את ההתאמנות עליך,
יוצרות מצב של, כמו שאמרתי, תאימות בין הדרישות שלך לבין המוצר, יודעות מה הן יודעות, גם מה אתה צריך ומה אתה רוצה, וגם יודעות מה הן רוצות מעצמה. זאת אומרת, איזשהו סוג של התאמה לצרכים שלך. גוף שמגיע, יודע לבצע את העבודה, ויש לו מחלקת שירות או גוף שירות שגם יודע לטפל לאחר מכן, כי בסופו של דבר כל מוצר, ולא משנה איזה, בצורה כזו או אחרת, גם היום וגם בעתיד, תצטרך סוג של שירות. אז כן צריך גם להקפיד על הנושא הזה. איתנות, גם איתנות טכנולוגית וגם איתנות, זאת אומרת, איתנות טכנולוגית מאפשרת כל הזמן לחברות להמשיך ולהתקדם וללמוד ולפטר, וזה חשוב לך כלקוח, כי אתה מעוניין בגוף שגם ממשיך ללוות אותך. אני תמיד אומר שבסופו של דבר כל לקוח שלנו הוא סוג של חתונה, כי גם לקוחות מלפני 10 שנים ו-12 שנים הם עדיין לקוחות שלנו. והסיבה לכך היא שאנחנו ממשיכים עדיין לתת להם שירות וממשיכים לטפל בהם, יש לזה משמעות מאוד גדולות, כי אתה לא שם מערכת ואחרי זה אתה מצפה ללמוד ולטפל בלקוחות עצמך. דבר אחרון, אני הייתי כן מסתכל על הנושא של תקינה. היום, ובכלל, הנושא של תקינה מוכיח את עצמו בתחום שלנו, כי תחום החשמל החכם עבר לפחות 7 או 8 מערכות שונות. הזכרנו קודם מערכות שהתחלנו איתן מתחילת הדרך ואת המערכות היום. אני יכול להגיד שבתקינה למעשה נוצר איזשהו גוף עצום של חברות, גם בארץ, גם בעולם, שעובד לפי תקן מסוים. התקן למעשה מייצר מצב שבו גם אם אחת מהחברות, או בצורה כזו או אחרת, מוצר מסוים לא מוצא חן בעיניך, יש לך באותו מקום או באותו עולם שבחרת גם הרבה מאוד פריטים שונים שיכולים להיות חליפיים, או שאתה יכול למצוא גם חברות אחרות שיודעות לטפל במוצרים הללו ולהמשיך לייצר אותם. אז תקינה זה גם חלק מאוד קריטי בכל התהליך. אז לסיכום, לבחור חברה שיודעת לבצע את העבודה, ויש לה את הרזומה בנושא הזה, לבחור גוף שיודע לתת שירות, וגם בנושא הזה זה חשוב, לבחור בתקן, לאו דווקא בחברה, בכוחות עצמו, כדי שיהיה לך תמיכה לאורך שנים, אלה דברים שמאוד משמעותיים עבורם. תודה. רביד? אני יכול רק לחזק את מה שאורן אמר, כל מה שאמר הוא נכון. מעבר לזה... אתה 17 שנה בשוק, ראית הכל. בהחלט. חלק מהדברים גם למדתי מאורן, אני מודה. הוא היה בין החלוצים בארץ, אז יש לו את שלו. כן, אבל אני בהחלט אחזק את מה שאורן אמר, ואני אגיד שתי דברים נוספים. קודם כל, צריך להתחבר לבן אדם שאיתו עובדים. מעבר לביצוע ולמוצרים, שזה ברור מאליו שהתקינה והיכולת להחליף מערכות וורסטיליות לאורך השנים וחלפים והכל, צריך גם לקבל תחושה טובה מהבן אדם, וזה משהו זה משרת אימון. זה מישהו שהולך ללוות אתכם שנים, והנקודה הזאת לא פחות חשובה. אז בהחלט, החיבור ולעבוד עם בני אדם, זה דבר ראשון. לגמרי. דבר שני, לא לנסות להשתגע ולעשות שמיניות באוויר, לא לשכוח שהמערכות האלה מצליחות תחזוקה. לעתים אנשים מדברים איתי והם לא, הם שוכחים שמעבר להוצאה הראשונה, הראשונית של ההתקנה, של הרכישה והכל, יש גם תחזוקה קצת. ונתקלתי לא פעם ולא פעמיים באנשים שאמרו, אחרי שהתקלקל להם משהו, וזה קורה, מה לעשות, גם במערכות הכי טובות, צריך לדעת שיש גם תחזוקה. אמנם זה לא בשמיים, אבל לקחת את זה גם בחשבון, שיש תחזוקה, לא לסבך את העניינים, keep it simple, מה שנקרא. אפשר להגיע לדברים מגניבים, מאוד יפה והכל, אבל לא לנסות ללכת עקום. תעשו את הדברים בצורה נכונה, ולא לסבך את העניינים. ולתכנן מראש. ליפות שמדובר. ולתכנן מראש. בהחלט. כן. אוקיי. אז אני מודה לכולם, השעה כבר 10, אז קודם כל אני חייב לציין כל השאלות ששלחתם, וכל השאלות שקיבלנו, יקבלו מענה ויעלו לאתר, לא יודעים השבוע, אבל תחילת שבוע הבא לפחות. אני באמת מודה לכולכם שהשתתפתם בערב, אני מקווה שנהנתם. שלחתי אותם לכולם בצ'אט, וגם אם לא, אני אשלח לכם ב-SMS לכולם מחר על הבוקר. וזהו, ואני מקווה שתהנו ושתצליחו. ניפגש בקבוצות, ניפגש באתר, ואני מקווה שיהיה לכם טוב. תודה רבה. חברים, תודה רבה, שיהיה לילה טוב. אחלה לילה. אחלה שבוע. ביי ביי. עומר יעלו, תודה. תודה. ביי. לילה טוב. לילה טוב. נשמע ריאלה. תודה רבה. תגיע, אני מחכה לה. ביי.